שלום תלמידי איזי ווי, בואו נראה את השאלה הבאה. אז אנחנו צריכים לנסח איזשהו קשר בין נארז ומסע. אז אנחנו יודעים שנארז זה פעולה שנעשית על דבר לקראת מסע. נזכור שהפעולה הזאת נעשית לקראת המסע ולא במהלכו. ועכשיו נבדוק איזו תשובה מתאימה לנו ביותר. תשובה מספר 1, נאכל וסעודה. אז בעצם נאכל, A, היא פעולה שנעשית על משהו, במקרה הזה על אוכל, אבל היא נעשית במהלך B. שימו לב, יש כאן משיח קשר חלקי, לא לקראת, אלא במהלך. בשתיים, שונן ומבחן. אז מה אנחנו משננים לקראת מבחן? אנחנו משננים חומר למבחן, את התשובות למשל. אז שונן היא פעולה שנעשית על דבר לקראת המבחן, זוהי התשובה הנכונה, ונוכל לסמן אותה. בשאלה 3, תורגם ושפה. אז בעצם אנחנו יכולים להגיד שתורגם, A, היא פעולה שבעצם נעשתה על דבר משפה אחת לשנייה. לא משהו שנעשה לקראת שפה. וב-4, קופח ואפליה. בעצם קופח זה מישהו שהתנהגו בו בצורה מפלה. אז אפשר להגיד בעצם ש-A הוא מי שנהגו בו ב-B. ולכן גם 4 לא מתאימה לנו.